אז נראה לי נתחיל, נכון? כן. כן. אז ברוכות וברוכים הנמצאים במושב 41, בכנס מיטל 2020. יש המון דברים שהתרחשו במהלך היום, שהיה עמוס עבור רובנו בשביל לדלות הכל, להבין הכל וללמוד הכל. אבל אני מניח שנתייחס במישרין או בעקיפין לחלק מהדברים שנתקלנו בהם. המושב שלנו יעסוק ביחסי הגומלין המורכבים בין הטכנולוגיה שלשמה התכנסנו, ההוראה למידה כתהליך מורכב, והאפשרות לייצר בחירה ללומדות וללומדים בתוך התהליך. זאת אומרת, הסדנה שלנו ממוקמת בתוך משולש של טכנולוגיה, הוראה למידה וחופש בחירה / אחריות, מושגים שהמציגים שלנו התייחסו אליהם בהמשך. הנחת היסוד של הסדנה, עוד מעט כל מציג ומציגה יגידו משפט או שניים על עצמם, אבל רק עוד משפט על הנחת היסוד של הסדנה, שהטכנולוגיה שמשרתת אותנו הרבה יותר בתקופה הזאת, אינה מדיום ניטרלי, כולנו שמנו לב, אלא מדיום שמשפיע באופנים שונים על התהליך, התהליך הפדגוגי. תודה. הטכנולוגיה, סליחה, היא מדיום שמשפיע על התהליך הפדגוגי חינוכי בהקשר של הכשרת מורים כמובן, ולכן אנחנו רוצים לתת עליו את הדעת בסדנה הזאת. לפני שנעמיק ונסדנה, אני מזמין את הדובר והדוברות להציג את עצמם במשפט, ונמשיך. בבקשה. אמנון, אוקיי. כן, אמנון גלסנר ממכללת קיי. אנחנו כולנו, דרך אגב, דביר לא אמר, מכללת קיי, אנחנו בעצם עוסקים בהכשרת מורים בעיקר, אבל גם בתואר שני כמרצים בתואר שני או כמדריכים בכל מיני ומנחים פדגוגי בכל מיני תוכניות במכללה. אז זה מה שאני עושה, אני מנחה פדגוגי בתוכנית הסבת אקדמיים לתעודת הוראה שנקראת שחף, קצת מלמד בשבילים שעומר מובילה אותה, ואני גם מלמד בשתי תוכניות של תואר שני, שאחת מהן היא חינוך בעידן טכנולוגיות מידע והשני ב-M-Teach. תודה רבה. עומר? שמי עומר רותם, אני מהמכון הדמוקרטי, ראשת תוכנית שבילים במכללה האקדמית על שם קיי. תקפידו לומר את כל שם המכללה, שלא יהיה זה. וזהו. המכללה האקדמית לחינוך על שם קיי, אכן בבאר שבע. דוקטור שרון רנן? אהלן, אני גם מאותה מכללה, אפשר לקצר. אני דוקטור לאקולוגיה וגנטיקה, אבל בשנים האחרונות מתעסקת בעיקר בחינוך, בתוכניות במכללה, בשבילים, בנתיבים, ואני אחראית כרגע על בעצם ראש התמחות הוראת הגיאוגרפיה במכללה. דבר. אז אני דביר, אני שייך לחוג מבחינת ההתמחות לחוג לספרות, ואני משמש כראש המרכז לקידום ההוראה, ובעצם במרכז אנחנו שואלים שאלות של למידה והוראה לאנשי הסגל, למורי המורים, ועל המשמעות של תהליך הכשרת המורים בעידן המשתנה תדיר הזה. אז כפי שאמרתי, הנחת היסוד שהמדיום הטכנולוגי אינו שקוף, והוא לא רק מאפשר את הלמידה והתהליך החינוכי באופן שרובנו הולכים ומכירים אותו יותר, אלא שהוא עשוי אפילו לתמוך בתהליך כזה. אמנון יסביר לנו בקצרה שלוש גישות ליחס שבין למידה ואפשרות הבחירה, שבתוכה אחר כך נראה את ההקשר הטכנולוגי. אוקיי, לפני כן או במקביל, אני רוצה להוסיף שלוש הנחות יסוד להנחה של דביר, שקודם כל אני חושב שאנחנו באים לתוך הסדנה הזאת עם איזשהם, עם ההנחות האלה שחשוב לפתח, לומדים אוטונומיים שלוקחים על עצמם את האחריות ללמידה שלהם, ושהם יודעים גם להוביל את עצמם בלמידה שלהם. ודבר שני, הנחה שנייה שבאמת מסוגלים לעשות את זה. הם לא כל כך רגילים לעשות את זה, כל החיים לא הרגילו אותם להיות אוטונומיים ולקחת, והם לא כך יודעים מה לעשות עם חופש, אבל צריכים להתחיל לתרגל את זה, ואולי זה הזמן והמקום הכי טוב.
והנחה שלישית אומרת שלמידה שבאמת מאפשרת חופש ובחירה במה ובאיך ללמוד, כולל באיך להעריך את הלמידה שלי ואת התוצרים שלה, יכולים לאפשר לסטודנטים שלנו להתפתח כלומדים אוטונומיים. סביב הבחירה והחופש יש בעצם שלוש גישות שמייצגות איזשהו סוג של סולם. לא תמיד יש ויכוח אם באמת לארגן את זה בצורה היררכית או לא, אבל הם בעצם אלה שלושת הגישות. אחת היא פדגוגיה, השנייה היא אנדרוגוגיה, והשלישית היא יוטגוגיה. הפדגוגיה בעצם היא בעיקר, כמו שאתם רואים, המורה עומד במרכז, והוא בעצם מחליט מה ללמוד, איך ללמוד, איך להעריך את הלמידה, המורה ותוכנית הלימודים. אנדרוגוגיה, שיעורת פדגוגיה, דרך כלל זה ליווי של פדה, של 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 הילד, זה משרת שהוביל את הנער מבית הוריו ביוון העתיקה לגימנסיה. אנדרוגוגיה מתייחסת יותר לאנדרו, למבוגר, ואומרת שאפשר קצת לסמוך עליו, אבל עדיין המורה ותוכנית הלימודים עומדים במרכז, שבעצם הם קובעים מה ללמוד, נותנים קצת יותר למבוגר להחליט מה תהיה סביבת הלמידה שלו ואיך הוא ילמד. הוא יכול לארגן את הסביבה, אז יש לו קצת יותר חופש. ביוטגוגיה, למעשה יוטה, אני מוביל את עצמי, למידה מכוונת עצמית, self-determined learning, כאשר התלמיד, הוא בעצם עומד במרכז לגמרי, והוא מחליט, זאת אומרת, המורה נמצא שם בשבילו, המרצה נמצא שם בשבילו, אבל אולי כדי לגרות את הסקרנות שלו, אולי גם כדי ללוות אותו בתהליכי חשיבה, אבל בגדול, בתוך אפילו נושא מסוים, התלמיד זה הוא שמחליט מה הוא ילמד בתוך הנושא, איך הוא ילמד, עם מי הוא ילמד, מתוך מה, מאלה מקורות הוא ילמד, איך הוא ישתף את האחרים עם הידע שהוא בעצם יוצר, ואפילו איך הוא יעריך את התהליך של הלמידה שלו ואת התוצרים שלה. זאת אומרת, הוא ממש נמצא במרכז, כמובן שזה אקסטרים, ואפשר גם בתוך היוטגוגיה קצת לשחק, אבל אלה שלושת הגישות. אתם רואים את זה גם פה בגרף. יש גם סרטון קצר ששיתפנו בסדנה, אז אפשר גם לראות דרך הסרטון. תודה, אמנון. אז בדיוק ההערה שלנו חשובה, יש חומרים שנמצאים בסקשן של המושב, אפשר לצפות בסרטונים נהדרים שמסבירים. ובתוך ההנחות האלה, לגבי האפשרויות של הלומדים שלנו לייצר את הלמידה שלהם, לקחת לאחריות ועצמאות, יש לנו את המדרג שאותו אמנון נציג, שרון ועומר תציגנה עכשיו בקצרה מודלים שונים של התנסות, שנוכל בהמשך להרהר עליהם תוך כדי הסדנאות, וכמובן להביא בתוכן את הניסיון האישי שלנו. אז מי רוצה להתחיל לשתף את המודל שלה, לשיים ולהסביר לנו? אני אתחיל. בבקשה. אז אני לא יודעת אם ההגדרה מודל היא מדויקת, אבל אני רוצה בעצם, הסמסטר המתוקשב הזה הביא אותנו להרבה התנסויות מאוד מעניינות, והרבה מחשבות על הכוח של ההוראה מרחוק, בקידום של תהליכים כאלה, של תהליכי בחירה ולמידה. ומחשבה, האם המדיה הזאת המתוקשבת מקדמת אותנו, לדבר הזה, לקידום של תהליכי למידה עצמאים או מרחיקה. ואני רוצה לספר ספציפית על התנסות מעשית שהייתה לנו הסמסטר הזה. היינו צריכים בעצם לעשות התנסות מעשית של סטודנטים שיעשו את ההתנסות שלהם בהוראה, כשאין בית ספר, אין תלמידים, אין כיתה, והתלמידים בבית. והסטודנטים אמורים להתנסות בלהיות מורים כשאין בית ספר. וזאת הייתה חוויה מעניינת מבחינתנו לנסות לחשוב איך מייצרים את הדבר הזה ואיך לוקחים את המדיה המתוקשבת וההוראה מרחוק לקידום של הוראה. הדבר המדהים שהתגלה לנו והובהר, שבעצם הכוח הגדול של ההוראה מרחוק היא זאת שבעצם מי שנכנס ובוחר להיות פה הוא בבית, ואין את החובת נוכחות הזאת שבדרך כלל יש לנו בבית ספר או במכללה, שמי שבכיתה יש לו חובת נוכחות והוא נמצא ואפשר לבדוק נוכחות ולעקוב אחרי זה. התלמידים בבית מאוד קשה לחייב אותם להיכנס, הם יכולים בקלות לא להיות פה, גם אם הם נכנסים, מחבים מצלמות, הם לא איתנו, ובעצם ההבנה שמי שאיתנו בא מבחירה, והכוח הגדול של הדבר הזה היה עצום, כי ראינו שמרבית התלמידים רוצים ללמוד, וברגע שהם נכנסים והם פה, אז אפשר לעשות הרבה דברים, להשתחרר בעצם מכל
האמצעים המלאכותיים שאנחנו בדרך כלל נעזרים בהם, של מטלות ובחינות ומעקב אחרי נוכחות וכל מיני אבני דרך מלאכותיים שאנחנו בעצם כופים את השלבים של הלמידה לתלמידים, עם ההבנה שהתלמיד פה כי הוא פשוט רוצה ללמוד, אנחנו בעצם משתחררים מהדבר הזה, נותנים לתלמידים הרבה יותר חופש בבחירה. עשינו התנסות מעשית, כל סטודנט קיבל 3 תלמידים, אני מדברת על התנסות במגזר הבדואי שהייתה הסמסטר הזה, כל סטודנט קיבל 3 תלמידים שהוא לא פגש מעולם, יצר איתם קבוצה והוביל אותם ללמידה מרחוק של שבוע אינטנסיבי של הוראה מבוססת פרויקטים, הם חקרו, הם למדו, הם יצרו תוצרים, הם הציגו אותם מול קהל, חוויות שהם בחיים לא התנסו בהם בלמידה הרגילה שלהם, בטח לא בפורמט מתוקשב, בנו סרטונים, בנו אתרי אינטרנט ועשו דברים מדהימים בשבוע של למידה מרחוק. זאת אומרת, הכוח הזה של ילד בוחר ובא, והוא פה במרחוק כי הוא לא חייב והוא בוחר, אפשר לנו לעשות דברים מעבר למה שחלמנו שהיינו יכולים לעשות אותם בכיתה עם מורה שמחייבת אותם להיות נוכחים. אז זה המסקנה העיקרית מבחינתי. תודה, ואני אספר על התנסות אחרת שלי בשבילים, בתוכנית שבילים, שבאה בסדנה דידקטית בשנה א', בעצם התחלנו סמסטר, שיעור ראשון עוד נפגשנו, וכמובן פירטתי את הסילבוס ופירטתי את הנושאים לסדנה הדידקטית, ובמפגש השני כבר נפגשנו בזום והיינו צריכים להיערך מחדש. ובהיבטים שמתייחסים לאנדרוגוגיה, להוראת מבוגרים, היה הכרח רגע גם להתייחס למצב שלהם, המשפחתי, רגשי, אישי, מקצועי, וגם לבנות איתם ביחד את הסילבוס מחדש. ובעצם מסדנה דידקטית שאני בניתי לחלוטין והצגתי בפניהם, היינו צריכים לעבור לתכנון משותף, או בחרנו לעבור לתכנון משותף של הסילבוס, בו בעצם בחרתי לקחת התנסות של מודל מסוים, כדי שהם יוכלו להביא את עצמם לידי ביטוי כמה שיותר. ובעצם בחרנו יחד ללמוד מודל של תכנון תרחישים במציאות של חוסר ודאות, כמובן שזה מתאים למציאות שהייתה באותו זמן, וכל אחד מהסטודנטים בקבוצות ואחר כך בנפרד, בחרו לתכנן את תרחישי העתיד שלהם מתוך הסיטואציה שבה הם נמצאים. כלומר, הייתה פה כפל בחירה, כפל מבצעים. גם הבחירה שלהם של מה ללמוד, הייתה בחירה משותפת תוך הסכמות בקבוצה, וגם הבחירה של איזה מתחומי החיים שלי אני מביא לתוך תכנון תרחישי עתיד, מייצרת בעצם, יצרה מחויבות מאוד מאוד גדולה, ולא הייתה מתאפשרת בלי הקפיצה הזאת לתוך הטכנולוגיה. זה בהחלט מאתגר אותנו לחשוב איך זה יהיה שנה הבאה. אז זה בהקשר של התנסות שיכולה להיות מיוחסת לאנדרוגוגיה. נתייחס לשאלות יש בצ'אט? כן, אני בדיוק מנסה תוך כדי שאת מדברת לכתוב, אז אני יכולה רגע להתייחס בקצרה לגבי תהליך ההנחיה. בנינו סדנה דידקטית חדשה מהרגע להרגע, מותאמת למצב, זאת אומרת, סדנה דידקטית שכולה גם הייתה בעצמה מתוקשבת ונתנה המון כלים מתוקשבים לסטודנטים כדי ללמד, לראות בעצם הרבה כלים של איך אפשר ללמד מרחוק בכלים מאוד מגוונים ושיתופיים, לתת המון מקום למשוב ולעבודת צוות, לעבודה בחדרים ועבודה בעצם להצליח להביא את קולות התלמידים לתוך החלל הזה, לחלל הכיתה הווירטואלי, והסדנה הייתה מתוקשבת כולה, 3 מפגשים מקדימים, ואחר כך ליוו יומיומי של הסטודנטים עם סדנת פתיחה וסדנה מסכמת בסוף כל יום. אבל הסטודנטים היו בקשר צמוד עם התלמידים שבוע שלם, תלמידים שהם לא פגשו לפני זה, אבל במהלך השבוע גם בשעות אחר הצהריים וביום הכנת התוצרים גם עד 10 בערב בלילה. מעולה, עוד שאלה שעולה של חווה, האם התהליך הזה היה מונחה וכיצד הנחינו את הסטודנטים? אז רק הערה קטנה, אמנון, אולי אתה גם תן דוגמה על הנחיה במשפט או שניים, לפני שאנחנו נתפזר לחדרים ולסדנה עצמה, אבל גם המושג עצמו, הנחיה, הוא כמובן עם סוגים שונים, הוא מתפצל לפריזמה שלמה של אופנים וסוגים ופרקטיקות שונות, על פי הבחירה של בדרך כלל מנחי תהליכי הלמידה, איזה מודל, איזה סוג או איזה פדגוגיה הם משתמשים. אמנון, האם תרצה לתת דוגמה של לא, הנחיה? אני רק יוסיף עליך שבעצם גם בהנחיה הייתה בחירה של הסטודנטים, למשל להשתמש במיילים או להשתמש בוואטסאפים,
של הקבוצה, או להשתמש בזום, לפעמים אישי ולפעמים קבוצתי, כך שהיה פה מבחר גדול שהסטודנטים יכלו לבחור בו, איך בעצם לתקשר עם המנחה שלהם, עם המרצה שלהם. זה נכון, בתחום היוטגוגי באמת שהוא, כמו שראינו, מלוא או הערך הבחירתי הוא הגבוה ביותר מבין המודלים שראינו, שם באמת הלומדים והלומדות קובעים חלקים שונים, בהדרכות או הנחיות מסוגים שונים קובעים ביחד, או לפעמים כמובן המרצים ומתווכי תהליכי הלמידה קובעים גם את הפורמט, גם את הסדירויות והשגרות, וזה בעצם מנעד שלם ששווה עכשיו בסדנה לתת עליו את הדעת בקשר הזה בין המרחק והטכנולוגיה לבין הבחירה והתהליכי הלמידה. האם מבחינה טכנולוגית אנחנו ערוכים להסתדנע? אז עוד רגע אני אסביר, ובינתיים ישי יפיק את כל עניין הקבוצות, אנחנו קצת מאותגרים טכנולוגית, ולכן הקבוצות תכף יהיו בצ'אט, ואתם תיכנסו לקבוצות, שימו לב, לפי הספרה האחרונה במספר תעודת הזהות שלכם, כן, כן, כך מאתגר, ואלו ההנחיות לעבודה בחדרים, זה כתוב גם בקישור שאני מיד אשים, כלומר אל תצאו לחדרים לפני שלחצתם על הקישור, לג'מבורד ששמתי גם קודם, 15 דקות, לא יהיה איתכם מנחה, אלו הם השאלות המנחות שאנחנו נשמח אם תיקחו, אבל אין מנחה, אז זו החלטה שלכם, ואת התובנות אנא כתבו בלוח ג'מבורד ששמתי, מי שלא מכיר, אני רק אראה לכם איך זה נראה. תראי רגע איך נראה הלוח הזה. איך זה נראה. כך זה נראה, לכל חדר יש מספר, בסדר? ואפשר לדפדף בין החדרים, בין הדפים באופן הזה, ונבקש שתוסיפו את התובנות שלכם ואת ההערות שלכם על ידי הוספת הערה, לוחצים על האייקון הזה של הערה במיקום קבוע, כותבים הערה לדוגמה, אפשר לבחור צבע, ואז שומרים ונוסף פתק עם ההערה שתרצו. אז ישי, האם אנחנו מצליחים? כן. אז אנחנו מתחלקים לעשרה חדרים? אנחנו מתחלקים לעשרה חדרים. כשהזמן שלנו, בגלל שאין לנו את הזימון לחדרים כמו שיש בזום, זה בדיוק ב-4 ו-5, אנא חזרו לכאן. כולם מוזמנים לחזור לזום, ומי שרוצה או רוצה גם להחזיר לנו את פניכן. כן, סביר, אתה יכול להמשיך, אני חושב. תעל מיוט. תודה רבה. בסדר גמור. אז אני מציע, יש לנו בערך 10 דקות לסוף המושב, ואני לא ראיתי המון חדרים עם פתקים, אז אני לא יכול לדעת אילו חדרים. או, מעולה, תודה רבה. מה שנעשה, נעשה משהו שאנחנו מכנים אותו אסיף, נשתף בקצרה תובנות מהחדרים, ואם נספיק נעלה דברים, תובנות מרכזיות לדיון ואו סשן של שאלות שעלו בעקבות ההתנסות או בעקבות השיתוף. אז בבקשה, חדרים, חדר ראשון שרוצה מוכן לשתף אותנו, בתמצית בדברים שעלו שם, תובנות מרכזיות. מי האורך בפועל? עומר, את מגדילה את כל הפתקים? לא, עומר, את במיוט, אבל אני מנסה להבין מי משיחה. את מגדילה את כל הפתקים? מעולה. אז אם אנחנו על חדר 4, אולי נתחיל עם חדר 4, אם זה חדר שבמקרה אנחנו משתפים סך עליו, אם מישהו שהיו בדיונים רוצים לספר לנו על תובנות מרכזיות, קודם כל על איך זה הרגיש, ושנית על תובנות מרכזיות שנוכל לדון בהם, דברים שעלו מתוך השיתוף.
אני יכולה להרגיש להגיד שכמשתתפת, הרגשתי את הקושי בהתארגנות העצמאית הזאת, עם בעצם משתתפים שלא מכירים אחד את השני, וככה כל ההגעה לסיטואציה הזאת הייתה ככה די פתאומית, כאילו עוד לא התבשלנו קודם אליה אולי מספיק זמן, והבנו את המשימה וכולי, אז כן אני רואה בזה קושי, וגם היו קצת בעיות טכניות של לשמוע וכולי, אז אני חושבת שאם היה קצת יותר זמן, אז באמת אפשר היה למצות את המהלך הזה ובאמת לנהל איזשהו דיון. בוא נגיד שבמסגרת הזמן הזה היה קצת קשה בנתונים האלה להתארגן ממש למשהו שיש בו למידה. בכל זאת כתבנו על הלוח השיתופי, זה כן הצלחנו לעשות שכל אחד ככה תרם. אם מישהו הרגיש אחרת, אז זה החוויה שלי. חוויה חשובה ונהדרת. מישהו מהמרצים רוצה להגיד משפט או שניים על המשמעות של זמן ומשאבי התארגנות כחלק ראשוני וכתנאי לתהליך? אני רוצה להגיד שאת הבלבול שתיארת, בעיניי, בתפיסה שלי, יש לו ממש משמעות וערך. כלומר, איזושהי שהות לנסות להבין ולנסות להכיר, כאילו, ולחצות את שלב ה... את יודעת, פה זה באמת ממש רגע, ממש היכרות לשנייה, אבל גם לבלבול אחר כך של מה עושים ואיך עושים, יש ממש ערך. כן. אני כתבתי שם פתקית, שאני התייחסתי לזה קצת כמו חקר פתוח מול חקר מודרך, שהרבה פעמים כשמגיעים לחקר פתוח ישר, ולא עוברים קודם את השלבים שבעצם מקבלים איזשהם פיגומים לתהליך הזה דרך החקר המודרך, אז ההיזרקות ישר לדבר הפתוח הזה יכולה להיות, זה קשור לנושא של הגבולות, שיכולה להיות משהו שיהיה קשה לייצר איתו את הלמידה. אני לא אומרת שזה לא אפשרי, אבל יש לזה את היתרונות שלו, אני מסכימה. זה לוקח זמן. עומר, את יכולה לשתף אותנו רגע בפתקים או בתובנות של חדר 4, אם נוכל עוד משתתף או משתתפת, או... זהו, חווה, אתה חווה עידן, חווה מהחדר שיש לו הכי הרבה פתקים. כן, אז אם תוכלו, תרצי לשתף אותנו בתובנה שהייתה משמעותית עבורכם, שדיברתם עליה, ושתשמחי לשתף את כולנו שלא היינו שם בחדר, לגבי אחת מהשלוש אפשרויות. אני יכולה להגיד על הפתקים שאני כתבתי, שזה שני הכחולים. האמת שפשוט מה שקרה בחדר בגלל קשיים טכניים, אז לא היה כל כך דיון, כל אחד כתב את הפתק שלו ויודע מה הוא אמר, ולא זה, אז אני יכולה להגיד על מה שאני כתבתי. אוקיי. אז דבר אחד זה באמת, אם נתחיל מהפתק הימני, אני חושבת שלמידה מרחוק היא מאפשרת גמישות מאוד גדולה, בעיקר מחשבתית, וזה יציאה מהקופסה, ולהכניס הרבה מאוד יצירתיות. זה דברים שאפשר לעשות אותם, גם במידה פיזית בקמפוס, אבל כשעושים את זה אונליין, זה מאפשר לעשות את זה אפילו בצורה יותר קלה ונוחה. מה שאני מדברת עליו זה בעיקר בהקשר של פרויקטים ומטלות שהסטודנטים צריכים להגיש, זה יכול להיות, או תלמידים, לא משנה. מין מטלת גמר כזאת או אמצע בקורס, שנותנים להם, תבחרו נושא מבין הנושאים שעברנו עליהם, תציגו אותו בדרך יצירתית כלשהי. אז זה יכול להיות לכתוב על זה בלוג פוסט, זה יכול להיות לעשות סרטון ביוטיוב, זה יכול להיות לכתוב חמשיר, זה יכול להיות סרטון הדרכה, זה יכול להיות, באמת, כיד הדמיון הטובה לסטודנטים וזה. אני ליוויתי בסמסטר שעבר פרופסור מהאוניברסיטה העברית, שהעביר קורס מבוא בביולוגיה, והוא עשה את זה בכיתה עם הסטודנטים שלו, והדברים שהם הביאו היו מדהימים, באמת. הערך של זה הוא בפול, גם הסטודנטים היו מאוד מאוד מחויבים, והשקיעו הרבה מאוד בדברים האלה.
ברגע שיש, שאתה יודע שאתה מציג את זה בפני חבריך לכיתה, אתה משקיע בזה הרבה יותר מאשר אם היה איזו מטלה כתובה שהייתי מגישה למרצה שלי או למתרגל שלי, ורק הוא רואה את זה, ופחות אכפת לי. אבל אם גם אחרי זה יגיד, וואו, איזה חמשיר מגניב, או איזה סרטון מדליק עשית, הסטודנטים התייחסו לזה אחרת לגמרי, זה סטודנטים של שנה א' של תואר בביולוגיה, תואר ראשון בביולוגיה. מעבר לזה, זה תרם המון לאווירה של הגיבוש בכיתה. שוב, זה סטודנטים של תואר ראשון, זה היה סמסטר ראשון של שנה א', וזה מאוד מאוד גיבש אותם, כי זה קורס חובה כזה לכל הסטודנטים. אוקיי, אני רוצה, זוהר, לתת לעוד אנשים הזדמנות לשאול שאלות, בסדר? אז רק, קודם כל, תודה רבה על השיתוף, ודברים שבדיוק עליהם דיברו המציגות שלנו לפני, באמת על אחריות ועל גיבוש ועל האופן שבו מתלכדת הקבוצה בתוך תהליכי הידע. עומר, שרון, אמנון, אני חושב שאולי כדאי, היות ולא היה מקשיים טכנולוגיים ואחרים, לא היה לנו הרבה מאוד דיונים, אולי נפתח בעצם בחמש דקות שנותרו לנו את הדיון לשאלות של אנשים שיוכלו לשאול אתכם, בסדר? כי אני רואה פה כל מיני דברים שכתובים, שאלות לגבי הערכה. בסדר גמור. אז רותם, אפשר, אני מתנצל שלא נספיק לעשות את התוכנית, אבל... זה מוקלט, אני חושב שאפשר יהיה לראות אחר כך את הדברים האלה בהקלטה. נהדר. אז בעצם עולות כל מיני שאלות לגבי חלקים שונים של תהליכי ההוראה והלמידה, אז אם רוצים לשתף או לשאול שאלות, אני חושב שזה הזדמנות נהדרת לסיים את הסדנאונת בשאלות או הערות או תהיות בכל רם. אז אני אשאל, מי מכם שרוצה לענות, באמת שאלה לגבי הערכה. חופש הוא דבר נהדר, אבל אנחנו בתהליכי ההכשרה בטח, אבל גם באקדמיזציה, מאוד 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 חשוב לנו לדעת אם המוצר שאנחנו מפיקים הוא טוב ועד כמה, כמובן, בלשון סגינאו. אז איך אתם מתייחסים או מתמודדים עם סוגיית הערכה במודלים שבהם אתם נותנים בחירה מוגברת לסטודנטים שלכם? אני אתחיל ביוטגוגיה, בהרבה קורסים שאני עושה ביוטגוגיה, הערכה היא בסופו של דבר הערכה משותפת יחד עם הסטודנטים, היא הערכה דיאלוגית. הרבה פעמים מה שקורה שסטודנטים מראש, כשהם בוחרים מה ללמוד, הם גם עושים לעצמם מין הערכה מעצבת אישית, שבה הם עונים לשאלות לגבי, בונים ציפיות לגבי העתיד. זאת אומרת, הם שואלים את עצמם איזה אינדיקציות יהיו להם שהם, יוכלו, שהם יגידו לעצמם שהם באמת עברו תהליך למידה משמעותי עבורם, ושאלה שנייה, איזה אינדיקציות יהיו להם כשהם ידעו שהם באמת בנו איזשהו ידע בעל ערך עבורם. כמובן שזה דורש מהם המון לחשוב לגבי העתיד, הם בונים את הציפיות שלהם לתהליך וזה גם מה שמכוון אותם בתהליך הלמידה. בסופו של דבר הם יכולים לעשות משהו רטרוספקטיבי ולהסתכל אחורנית ולראות באמת עד כמה הם ענו לציפיות שלהם מעצמם. מעבר לזה, מבחינתי, כל אחד שלמד, או קבוצה קטנה שלמדה ביחד, יכולה לעשות לעצמה את הקריטריונים והמכוון האישי, השאלה, האישי שלה, לגבי איך היא מעריכה את התהליך ואת התוצר, או את הידע שנוצר בתהליך הזה. זאת אומרת, הם יכולים להחליט שהם שמים דגש על נקודות מבט שונות, או על היבטים שונים של התהליך. זה נעשה כמובן בדיאלוג איתי, אבל לא בדיאלוג מתוך זה שאני קופה משהו, שאני בעל סמכות על משהו, אלא יותר נותן להם לחשוב, או עוזר להם לחשוב בעצמם על הדברים שהם צריכים לקחת בחשבון, או שהם רוצים לקחת בחשבון. אני יכול להציע, בסופו של דבר הם מחליטים, כולל דרך אגב ציון, הרבה פעמים בטווח של 5 נקודות אם הם לא יודעים. אבל הם מחליטים והם צריכים לנמק, אם יש ציון, אני לא חושב שצריכים להיות ציונים, אבל אם יש ציון, והם צריכים להחליט בטווח הזה, אז הם יכולים להחליט גם על זה. אני רוצה להוסיף על זה בעניין של המכוון, שהציונים אצלי נקבעים במכוון משותף, שבו אני שמה תבחינים מאוד מאוד ברורים שחשובים לי בלמידה, והלומדים שמים את התבחינים שלהם חשובים בלמידה, והמכוון ככל שהוא מפורט יותר, הוא בעיניי מהימן יותר ונותן אפשרות
הוא בוודאי לא יגיע לעקומת גאוס, אין לי שום שאיפה כזאת, אבל הוא ייתן ציון שמשקף את העבודה של הלומדים בתהליכי הלמידה שלהם. ואני אוסיף על מה שעומר אומרת, הרבה פעמים את המכוון אנחנו בונים יחד, ובעצם שותפים למתן הציון, אנחנו והסטודנטים, זאת אומרת, חלק מהציון אני נותנת לפי הקריטריונים האלה, וחלק הסטודנט שיודע יותר טוב ממני, בדרך כלל איפה הוא היה חזק ואיפה פחות, אז הרבה פעמים המכוון של הסטודנט, אני מרגישה שהוא יותר מדויק אפילו מהמכוון שאני נותנת. אם זה עובד לפי קריטריונים מפורטים, אז זה בדרך כלל עובד מצוין. אז יש גם איזשהו רכיב של מתן ציון עצמי. תודה רבה לכם. אנחנו נחרוג בשתי דקות מהסיבות הטכניות. אני רוצה, אם אפשר לסכם, או לשלוח לנו טיפ לכל מי שלא התנסה במשמעות של שילוב בין טכנולוגיה בחירה ופדגוגיה ותהליכי למידה. אתם, כמי שמתנסים בזה ורכשתם מיומנויות, איזה דברים צריכים להיות לנו, אנשי הסגל והמרצים, על מנת שנוכל להשתחרר קצת מהתובנות שלנו, מהידע שלנו, ולהתנסות או לאפשר לעצמנו הגדלת תהליכי הבחירה בקרב הסטודנטים שלנו? מה הייתם אומרים לנו הסגל שנוכל לעשות? אני גם, דביר, אני רוצה בשבילך להוסיף, אפשר? יש עוד? יש לנו עוד 3 דקות. אני הייתי רוצה להוסיף רק דבר אחד, שבאמת תיקחו את הרעיון הזה של מה אנחנו יכולים, ואיך אנחנו יכולים להגביר את חופש הבחירה ואת החופש של תלמידים לקחת על עצמם אחריות להוביל את הלמידה שלהם, סביב השאלות של בעצם עד כמה אתם יכולים לתת להם בתוך איזשהו נושא מסוים להחליט אפילו מה הם ילמדו, עד כמה אתם יכולים לתת להם להחליט אולי איך הם ילמדו, יכול להיות שחלק, יכול להיות שאתם תהיו על ספקטרום כזה, שבחלק תגידו רק אנחנו מחליטים, וחלק תגידו פה אנחנו יכולים לאפשר. עד כמה גם בערכה, ועד כמה גם אולי לעבוד בקבוצות, כיחידים, ואולי גם להחליט בעצמכם איך אתם תציגו את הידע שלכם. עכשיו, אני מתנסה בכל כך הרבה קורסים שאני מגלה איזה יצירתיות פורחת, קודם כל בבחירת הנושאים של הסטודנטים. זה מדהים. אני לומד מהם המון רק בזכות זה שנתן לחופש לבחור מה הם ילמדו. וגם בדרך שבה הם יציגו את הדברים, ברגע שאני נותן את החופש הזה, אתם לא מתארים לעצמכם איזה יצירתיות יש שם. כמובן שהם מדברים על זה, הם מפעילים, הם יוצרים, הם עושים דברים שמבטא את הידע שלהם בצורה הרבה יותר מעניינת ואולי חדשנית, לא רק בתוכן שהם יצרו, אלא גם בדרך שבה הם שיתפו את האחרים ממה שהם למדו. אז רציתי פשוט שאולי תחשבו על הנקודה הזאת של איך אפשר להגביר את זה. אתכם. אני רק אגיד ספציפית שיש כלים שיתופיים כאלה, ביקשו פשוט את הטופס של עומר, אז דווקא אני אומרת, הטופס הוא לא העניין, אלא דווקא הקריטריונים שהרבה פעמים הם נבנים על הדרך תוך כדי השיעור, לכן דווקא למשל כזה קליק כמו מנטימטר שהיינו עובדים איתו פעם בכיתה, הוא הרבה יותר נוח לעבודה בהוראה מתוקשבת, שבעצם מאפשרים לסטודנטים לזרוק את כל הרעיונות שעולים להם בראש, למה לדעתם, על מה לדעתם צריך לקבל הערכה בקורס מסוים או במטלה מסוימת, במשימה מסוימת, וזה נבנה כענן מילים כאלה, ואחר כך אפשר לדרג כל רכיב כזה ולבנות מכוון משותף, אחר כך להפוך את זה לאיזה טופס פורמלי, אבל הטופס נבנה בפעם הראשונה בעצם בבנייה משותפת עם הסטודנטים. עומר, את רוצה אולי להראות מנטימטר כזה לדוגמה, או שאת... לא בשלוף בזה, כתבתי את המייל שלי ומוזמנים ממש לכתוב לי ואני... אולי תעשת. את רואה את הקישור שאני שמתי, אפשר לעשות שיתוף מסע, אני פשוט לא בהוסט בזה, בטח. אבל סתם כדי להראות איך זה נראה. אז הנה, אז זה נגיד מנטימטר שאני שואלת אותה מה חשוב להעריך, ופה כל סטודנט כותב את הקריטריונים אחרי שהוא כבר מבין מה התהליך שאליו הוא הולך, ואז זה מופיע כענן מילים, את זה אני לא, אני צריכה להראות את זה כאילו רק אם אני אהיה ההוסט. איך אפשר שאני אהיה ההוסט? אפשר? רגע. מותגרים טכנולוגית. מה, את יכולה לעשות לי שאני אוכל לעשות שיתוף מסך? רגע, כן. אז אני אעשה את זה בשנייה, ואז אני יכולה להראות את זה. ככה זה נראה בעצם אחרי שכל סטודנט כותב את כמה קריטריונים שהוא בחר, אז הנה 12 סטודנטים שמילאו את הטופס הזה, ואפשר לראות מה, זה הקריטריונים ספציפית על הסדנה הזאת שאני דיברתי, על איך הם רוצים להעריך את התלמידים,
בפרויקט PBL שהם עשו, בהתנסות המעשית. אחרי שאפשר, מה שיותר גדול פה זה מה שיותר סטודנטים חשבו שהוא חשוב, ואז את כל אחד מהקריטריונים האלה אפשר לדרג. הכלי הזה נקרא מנטימטר, ואפשר אחר כך לשים את כל הקריטריונים בדירוג ולבנות מכוון משותף לפי הדירוג של כל הסטודנטים ביחד. מאוד מעניין העניין הזה של הדירוג. יש עוד כלים טכנולוגיים לדירוג, אבל זה ממש נחמד לפי בענן המילים. כן, אנחנו לצערי הרב חייבים לסיים. אנחנו צריכים לפנות את הבמה למושב הסיום. יש כלים...